שלום רב. סורה 17 של הקוראן, שמכונה גם סורת בני ישראל, נפתחת בכמה פסוקים שמתארים מסע לילי, לא כתוב שם שהוא של מוחמד, אבל מסע לילי של מוחמד, וכך נרשם שם בין היתר. ישתבח זה אשר נשא את עבדו, בלילה מן המסגד המקודש, אל מסגד אל אקצה, אשר ברכנו את סביבותיו, כדי שנראה לו חלק מאותותינו. והוא אכן שומע והכל רואה. ובהמשך לאותו פתיח מפורסם נרשם בין היתר, אנחנו נתנו למשה את הספר, ועשינו אותו כמדריך לבני ישראל, אל תיקחו אף אחד מלבדי, אשר תסמכו עליו וכו' וכו'. ובכן, הפתיח המפורסם הזה, אשר מכונה בין היתר המסע הלילי, כן, של מוחמד, הוא פתיח נפלא. הוא פתיח שאם אנחנו קוראים אותו באופן מפתיע, הרי שאנחנו רואים בו חלק מן היסודות, אם כי הוא נדרש גם תיקון, כן, של האמונה המופתית. מדוע? מפני שאנחנו רואים כאן. ישתבח זה אשר נשא את עבדו. ובכן, ההתבוננות המופתית היא לא הברכה כלפי האלוהים, אלא הברכה כלפי האדם, אשר הולך בדרך האמת. אבל כאן, למרות שהדברים מובאים בצורה הפוכה, הרי שאם אנחנו קוראים אותם באורח מופתי, ניכרת מתוכם כוונה מהסוג הזה. בלילה מן המסגד המקודש אל המסגד הקיצון. ובכן, הנה שוב מוטיב הלילה. כן? ומוטיב הלילה מבחינה מופתית הוא מוטיב של למידה, הוא מוטיב של מעבר מהחושך אל האור, הוא המוטיב של המאבק מדרך הטעות אל דרך האמת, הוא מוטיב של מעבר מהמסגד או מהסגידה, כן? למרות שבאמונה המופתית המילה סגידה היא מילה פחות טובה, אני חושב שהמילה הנכונה היא עבודת אלוהים, כן? עבודת האמת, כן? המעבר מעבודת האמת אל תיקון השגיאה, אל תיקון המציאות שנמצאת בשגיאה, המציאות הקיצונית, כן? המציאות הכותבית ביחס לאמת, כן? כל פעם המציאות מצויה באיזשהו מצב קיצון ביחס לאמת, כן? ותיקונה. זה אחד המאפיינים של המונח לילה בחושך שמצוי בעידן שיש בו כבר אור. ואז שוב בלשון של רבים, שהיא לשון שיש איתה בעיה מופתית, כן? נאמר, אשר ברכנו את סביבותיו, כן? הביטוי הזה, ביטוי של ברכנו במקום ברך, כן? ואני אגע גם בהשגחה הפרטית בהמשך, ההשגחה הפרטית המופתית בהמשך, כן? ובכן, כאן הכוונה היא באמת, אם אתה הולך מהמקום המקודש, מהמקום אשר, כפי שסיימתי בשיעור הקודם, מהמקום אשר עליו אתה עומד, כן? אל מול השיח הנצחי שלא הוא קל, כן? כשאתה או את עומדים במקום הזה והופכים את ההתעלות הזאת, כן, אל מול השגיאה, כן, הופכים אותה מלילה ליום, מחושך לאור, כן, אז כל מי שהולך בדרך האמת הוא כמובן מבורך. כדי שנראה לו, שוב בלשון רבים, שהיא לשון בעייתית, כדי שנראה לו חלק מאותותינו. אכן חלק מאותותינו, לא את כל אותותינו, ושאדם לעולם לא יגיע לאמת כולה. האמת כולה היא אלוהים, היא המציאות שאנחנו מצויים בה, היא המציאות שיצרה את המציאות שאנחנו מצויים בה, המציאות שקדמה לה ושכוללת אותה. אנחנו לעולם לא נגיע לאמת כולה, זה עניין לאלוהים. אנחנו כשאנחנו הולכים בדרך האמת, אנחנו מוצאים את חלק מאותות האמת, לא את כל האמת. והוא אכן הכל שומע והכל רואה. ובכן, זו התבוננות קצת בעייתית עם איזשהו סוג של האנשה. הוא שומע ורואה, כן, ביטויים אנושיים וכדומה. המציאות כולה רואה ושומע, כן, מבחינה מופתית, כן, המציאות כולה, כן, היא כוללת את אלה שפוסעים בדרך האמת, כן. אבל לבוא ולומר שמציאות האמת היא רואה
והיא שומעת, כן? היא כוללת את כל המעשים ואת כל מה שהיה וכל מה שיהיה וכדומה, אם כי הביטוי הזה הוא ביטוי שיש בו בעיה מסוימת. אבל מצד שני, אם אנחנו מתבוננים בו באורח מופתי, אנחנו רואים פה גם את מוטיב השמיעה וגם את מוטיב הראייה. כלומר, לא רק ציות, לא רק נעשה ונשמע, אלא גם נראה, גם נבין, ואז נעשה, ואז נשמע. ובכן, אם אנחנו מתבוננים בהתפתחות של האסלאם, ביחס לאותו פתיח של בשורת או סורת בני ישראל, הסורה ה-17, הרי אנחנו רואים כיצד מתפתחת דת באורח סובייקטיבי. מדוע? שכ-200 שנה לאחר מכן החלה להופיע במסגרת החדית' התבוננות אחרת באותו פתיח. וההתבוננות הזו באה ואומרת שמוחמד עלה על איזושהי חיה, איזשהו יצור פלאי בשם אל-בורק, כן? והוא עלה עליו במסע ממכה לירושלים, כלומר מהמסגד, מהקאבה במכה, אל ירושלים, כן, אל הר הבית וכדומה. וזה במסגרת ההתפתחויות הפוליטיות שהיו במסגרת התפשטות האסלאם. אבל בקוראן אנחנו לא רואים בשום מקום לא את המונח ירושלים, לא את המונח הר הבית, וההתפתחות הזו של ההלכה המוסלמית, של החדית' מה שנקרא, אל מול המקור, אל מול הקוראן, היא התפתחות שסותרת את הנחיית הקוראן עצמו. מדוע? שהקוראן עצמו בא בטענה לבני ישראל שהם התנתקו מהיסודות, כן? שהם התנתקו מספר הספרים, כשהכוונה היא לאותה הלכה שהתנתקה עם האגדות, עם המדרשים, עם ההתבוננות השונה לחלוטין בסוגיות מרכזיות מההנחיות במסגרת התורה, במסגרת התנ"ך. וראינו את זה באחד השיעורים הקודמים, בנושא של מלך המשיח וכדומה וכדומה. והנה, גם האסלאם בהתפתחותו ההלכתית של חכמי דת, שפועלים בצורה סובייקטיבית, בצורה מיסטית ולא בצורה מופתית, הביאה אותו מאותו פסוק נפלא שמנחה ללכת בדרך האמת, מהמקום הקדוש, כן, המקום של ההתעלות, של המופת, של ההליכה בדרך האמת, אל מול השגיאה, אל מול הקיצוניות, אל מול המקום הקיצוני, הם הפכו את זה למסע לילים, חיה פלאית ממכה לירושלים, שזו סטייה משמעותית ביותר מדרך המופת שהפסוק הזה מנחה את המאמינים, וגם ההמשך שלו כפי שאנחנו רואים. כן? אל תיקח אף אחד מלבדי, כן? אל תיקח אף אחד מלבדי אשר תסמכו עליו. ובכן, אל תיקח אף אחד מלבדי, לא מדובר במתווך, אלא מדובר באלוהים, אלא מדובר במציאות האמת, וכאשר סוטים ממנה וכאשר הולכים באופן מיסטי, אז בסופו של דבר מגיעים לא מהלילה אל האור, אלא מהלילה ללילה שהוא הרבה יותר חשוך מהלילה הקודם, שמולו יצא דרך התיקון. ובכן, גם בנצרות ישנו דגש על הדיכוטומיה שבין הלילה והיום, פחות בין הדיכוטומיה שבין הערב והבוקר, ואנחנו רואים את זאת למשל בפיתוי של ישו על ידי השטן. כאשר לאחר המפגש של ישוע או ישו עם יוחנן המטביל, נושאת אותו הרוח אל המדבר, כן? בעברית מדבר זה גם מדבר, כן? נושאת אותו הרוח המדברה למען ינסהו השטן. זה מזכיר קצת את העניין של איוב, שדיברתי עליו בשיעור הקודם, כן? אבל פה לא ניחתים עליו אסונות, אלא הוא עומד באיזשהו פיתוי. ולהבדיל ממשה על הר סיני, שנמצא בו 40 יום ו40 לילה, כאן ישו שם 40 יום ו40 לילה, והוא רעב וירעב, כן? ואז נאמר, ויגש אליו המנסה, ויאמר, אם בן אלוהים אתה, דבר אל האבנים האלה ותהיינה לחם. שזה פרפרזה על דבר אל הסלע ויצאו ממנו מים. ואז ישו, כפי שהוא יעשה בעוד שני ניסיונות כאן, הוא מפנה לספר דברים, ואז הוא מפנה לכך שנאמר, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי יאהבה. ובכן, כאן באמת יש התייחסות, כאן ישנה התייחסות אחרי הצום ביום ובלילה, 40 יום ו40 לילה, לא בלילה, לא ביום לא כתוב לנו מתי, כן? אבל אחרי הצום הזה שהוא רעב, למה הוא רעב? הוא רעב לאמונה, אבל הוא רעב, וזה המצב של הרעב,
גם הפיזי, גם הרעיוני, הוא מצב שבו אדם מצוי בהכרח בניסיון, כן? בניסיון, וכאן ניסיון אל מול האמונה, אל מול האמונה הנעלה, אל מול האמונה התבונית, ופה הוא בא ואומר שהוא לא קיבל את ההנחיה מיהובה, הוא קיבל את ההנחיה מהשטן, ולכן הוא דוחה אותה. רק כך השטן נושא אותו אל עיר הקודש, ויעמידהו על פינת גג בית המקדש. אז הוא אומר לו, אם אתה בן אלוהים, אז תיפול למטה, כן? לא יקרה לך כלום אם אתה בן אלוהים. ואז השטן מפנה אותו, כתוב המנסה, כן? הוא מפנה אותו גם למה שכתוב, ומה שכתוב לשיטתו. כי כתוב, כי מלאכיו יצווה לך, ועל כפיים ישנוך, פן תיגוף באבן רגלך. ואז ישוע שוב מפנה לספר דברים, ועונה לו, ועוד כתוב, לא תנסה את יהובה אלוהיך, כן? ואז הוא נושא אותו להר גבוה מאוד, ומראה לו את כל ממלכות תבל וכבודן, כן? ואומר לו, תשמע, אם אתה תיקוד ותשתחווה לי, אז אני אתן לך את כולן. ואז הוא עונה לו, כתוב, רק ליהובה אלוהיך תשתחווה וכו' ודוחה אותו, כן? ובכן, אנחנו רואים פה באמת את המוטיב של ההליכה אל מול השגיאה, אבל ההליכה הזאת היא לא נעשית בלילה, אין בה את המוטיב של הערב ושל הבוקר, אלא יש בה את המוטיב של ישוע, כן? אחרי שהוא רעב, אחרי 40 יום ו40 לילה, כפרפרזה למשה שעולה על הר סיני. אבל שימו לב שגם כאן וגם בפרשה של המסע הלילי, אנחנו לא רואים איזושהי התקדמות הלאה. אנחנו רואים פה הפניה לספר דברים, שהוא הביאור של התורה, אבל אנחנו לא רואים פה בניסיון הזה איזושהי התעלות קדימה אל מול השגיאה. אנחנו רואים פה התנגדות לשגיאה והפניה שמול השגיאה יש ללכת בדרך יהובה אלוהיך. הוא לא אומר בדרך אלוהים, והאמונה המופתית תבוא ותגיד, יש ללכת בדרך אלוהים, בדרך האמת שלעולם לא נגיע אליה, שהמוטיב הברור שלה מן היסודות הוא ההליכה בלילה אל מול החושך, כן? בלילה אל מול החושך, אל עבר היום, כן? אל עבר היום, כאשר אנחנו נראה עכשיו את המוטיב שמסכם את אותה הליכה, ולאחר מכן מופיע בכל היסודות של ימות השבוע, כן? שהוא ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד, יום שני, יום שלישי וכדומה וכדומה. וכפי שאמרתי בשיחה הקודמת, לאחר הסעודה האחרונה, אומר בלילה, אומר ישו, למעשה זה ליל הסדר, כן, של פסח, אומר ישו לתלמידים שלו, הלילה אתם תיכשלו בי. אנחנו רואים שהכשל הזה הוא כשל כפול, כשל אחד של אותה נשיקה של יהודה איש קריות, כן, שמסגירה אותו לכאורה, והכשל השני הוא הכשל של ההתכחשות אליו, כפי שהוא אומר לפטרוס, ששלוש פעמים עם קריאת התרנגול אתה תתכחש לי, כן, וכדומה. ופטרוס אומר לו, לא, אנחנו לא נתכחש לך, ואז מופיע מוטיב נוסף בלילה, שהוא מוטיב מאוד מאוד חשוב ליסודות, גם להתבוננות של הנצרות, בהמשך להתבוננות של האסלאם, בעניין הלילה, וגם לתיקון שלו. ואז ישוע שמבין שהולך להתרחש כאן משהו, כן, אחרי שהוא בעצמו אומר שהם ייכשלו הלילה וכדומה, וזה בהמשך למנהג שהוא עשה, בניגוד למנהג הקודם שלו בבית המקדש, שבו הוא נקט באיזשהו סוג של אלימות, בניגוד למנהג הקודם שהוא דגל בו, כן, אהבה, תן את הלחי השנייה וכו' וכו' וכו'. ויקח איתו את פטרוס ואת שני בני זבדי, ויחל להעצב ולמוג. כלומר, הוא נעצב מאוד כי הוא מבין מה הולך לקרות, כן? ואז הוא אומר להם, וזה כל כך אנושי וזה כל כך באמת יפה, באמת נוגע ללב, הוא אומר, נפשי מרה לי עד מוות. עמדו פה, מוטיב העמידה, כן? כפי שאמרתי גם קודם לכן, כפי שאני אחזור ואומר, עמדו פה ושקדו עמי. כן? ושקדו עמי. כלומר, הוא לא אומר להם, עמדו פה והבינו, עמדו פה
פתחו את האמונה וכדומה, אלא לא, עמדו פה ושקדו עמי, ואז אנחנו רואים את ההבדלה בין המתווך, כן, בין ישוע לבין התלמידים שלו, וההבדלה היא הבדלה מאוד מאוד ברורה, שמצד אחד הוא רוצה שהם יהיו איתו, ומצד שני הם לא איתו. וילך מעט מעמם ויפול על פניו, ויתפלל לאמור, אבי, אם יוכל להיות, תעבור נא מעל הכוס הזאת, אך לא כרצוני, כי אם כרצונך. הוא אומר לו, אם ישנה אפשרות שזה לא יקרה, שמה שעומד לקרות לא יקרה, אבל זה עניין של רצונך, לא עניין של רצוני. ופה יש מוטיב שראוי להסתכל עליו בעין ביקורתית. כלומר, הוא למעשה מתפלל לעזרת אלוהים, כן, בצורה מסוימת, ומצד שני הוא בא ואומר שזה יהיה כרצונך ולא כרצוני, שזו בעיה, מפני שההליכה באמונה המופתית היא הליכה של רצון חופשי של האדם עצמו, כן, וההליכה הזו היא שמקרבת אותו לאלוהים, ולא התבוננות כרצון אלוהים, שזו סוג של האנשה, מה שנקרא, כן? אתה, האדם, מצוי בתוך מציאות האלוהים, והאדם פוסע בה מתוך רצונו החופשי אל עבר ההתעלות המופתית, האמונית מופתית, אם כי הוא כמובן מקבל עליו שהוא פוסע בתוך האמת הזו, בתוך המציאות הזו, שהיא לא תלויה רק בו, אבל היא תלויה גם בו, לא רק בו, גם בו, מפני שיש עוד אנשים חוץ ממנו. כפי שראינו במוטיב של השיעור הקודם, כן, כשבני אלוהים לא אומרים שום דבר ושותקים, ואז השיח הוא אך ורק בין השטן לבין יהובה. ואז הוא בא אל התלמידים, שהוא ביקש מהם לשקוד איתם, והוא מוצא אותם ישנים, כן? ויאמר אל פטרוס, הנה לא היה ביכולתכם לשקוד איתי שעה אחת. שקדו והתפללו, פן תבואו לידי ניסיון, שזו באמת הנחיה מאוד מאוד חשובה. אנחנו מדברים על הלילה, שקדו והתפללו, ואז הוא אומר את אחד המשפטים המפורסמים בברית החדשה הנוצרית, כן? הן הרוח חפצה והבשר רפה, כן? אנחנו חומר, וגם אם הרוח חפצה, הבשר מושך אותנו למטה, ואנחנו מבקשים להתעלות מעל הבשר, להתעלות מעל החומר וצרכיו, אל עבר האמונה המופתית, אל עבר האמונה הנעלה, האמונה התבונית הנעלה. ויאסף ללכת לו שנית ויתפלל, והנה אנחנו רואים, הוא ממשיך ומתפלל, כלומר, הוא לא הולך הלאה, הוא מתפלל, הוא מבקש את עזרת אלוהים. אבי, אם לא תוכל הכוס הזאת לעבור מעליי. שוב אנחנו רואים פה את הדיכוטומיה שבין התפילה לעזרת אלוהים, ובין ההתבוננות ברצון החופשי אל מול המציאות, כן? שגם כאשר אנחנו פוסעים ברצון החופשי, שזאת הפסיעה המהותית, שזאת הפסיעה האמיתית, כן? אל עבר דרך האמת, הרי שהפסיעה הזו היא לא פסיעה לבד, יש עוד אנשים, יש עוד כל המציאות כולה, ולכן הפסיעה הזו היא פסיעה שהיא תכלית האדם, אבל היא תכלית כלל האדם. והנה אנחנו רואים שהוא מבקש לפסוע באיזושהי דרך של התפללות, של שקידה וכדומה, והתלמידים לא מסוגלים, הם ישנים, כן? אז באמת הוא אומר, ויבוא אל התלמידים, ויאמר אליהם, נומו ועוד נוחו, הנה השעה קרובה, ובן האדם נמסר בידי החטאים. עכשיו אנחנו רואים פה, הוא יודע שהוא ימסר, הוא לא בורח, הוא יודע שהוא ימסר, כי זה חלק מהשליחות שהוא תופס אותה, השליחות שלו. כן? ואנחנו רואים פה את המוטיב של ההתייחסות שבין אלה שישנים לבין מי שמכיר במציאות שמתקרבת. קומו ונלכה, הנה המוסר אותי הולך וקרב. ובכן, אנחנו רואים כאן התבוננות של לילה ויום, אבל שוב אנחנו רואים פה איזושהי התבוננות חסרה. כלומר, הניסיון מול השטן הוא לא ניסיון בלילה אל מול הניסיון ביום, כן? הוא לא אותה הבדלה בין מה שנעשה בלילה למה שנעשה ביום, שלאחר מכן היא תהפך ויהי ערב, ויהי בוקר וכדומה, אלא היא לאחר הלילה והיום, כן? אבל ההתמודדות עם הרעב היא בתוך הלילה. ההתמודדות עם הרעב היא אל מול החושך, היא לא אחרי החושך והאור, כן? היא אל מול החושך, כן? ההתמודדות הזו מול השגיאה, שהיא התמודדות שלא רק מפנה לביאור של התורה, לספר דברים, כפי שהוא עושה,
אגב, בהתרסה אל מול משהו שנאמר בתהילים, כן, התרסה של תהילים מול דברים, והיא לא תפילה של עזרת אלוהים וכדומה, אם כי הכרה בכך שיש לאדם עצמו רצון חופשי, שהוא פוסע בו, עובדה שלפי הרצון הזה הוא לא בורח וכדומה, אלא היא התבוננות שאכן בה ראוי שכלל האנשים, שכלל המאמינים ילכו בה. כלומר, התבוננות שבה אכן הרוח חפצה, הבשר רפה, אבל בלילה, דווקא בלילה, אל מול החושך, כלל האנשים, כלל המאמינים הולכים בדרך מופתית. זה לא דרך של תפילה ושקידה על איזשהו טקסט קבוע, זה לא איזושהי דרך של בקשה לעזרת אלוהים, אלא היא דרך של התפתחות האמונה, של התפתחות מופתית של האמונה, של התפתחות מתוך יסוד היסודות אל מול אלה שפעלו אל מול היסודות באורח סובייקטיבי, באורח שהוא לא מופתי, באורח שהוא לעתים קרובות גם מיסטי, שהוא לא אורח של תפילה ושקידה על איזשהו טקסט קבוע, שהוא לא אורח של תפילה לעזרת אלוהים, כן, שהוא מאוד טבעי, כן, שהוא מאוד ברור, אבל ההתפתחות המופתית היא באורח של הליכה בלילה, של לימוד והליכה אל מול החושך, כן? הליכה מתוך האור הפנימי אל מול החושך אל עבר האור. הליכה מתוך ההתמודדות עם השגיאה אל עבר דרך האמת, כן. וכשאנחנו מתבוננים בהתבוננות של היהדות על מוטיבה ויהי ערב ויהי בוקר, הרי שאנחנו רואים התבוננויות שונות, חלקן מתקרבות לתשובה, אבל לא נמצאות בדרך התשובה. מדוע? ושהן לא הולכות בצורה מופתית שנתחה את הטקסט באופן מופתי, שנתחה את היסודות באופן מופתי, מתוך התבוננות מופתית, אוניברסלית, התבוננות בדרך האמת, של הוכחה, של הפרחה וכדומה, אלא מתוך ניתוח סובייקטיבי שנשאל לעתים על ניתוחים קודמים סובייקטיביים, וכך מוביל, אם כי ישנם לעתים גם התקרבויות, אבל הוא מוביל בסופו של דבר לדרך השגיאה. ובכן, ניתן לראות שבהתבוננות של חכמים ביהדות, הערב נתפס כאיזושהי ערבוביה, כן? איזושהי ערבוביה של דברים, והבוקר נתפס כאיזושהי בקרה, כן? בקרה על אותה ערבוביה וכדומה וכדומה. אבל ההתבוננות הנכונה היא התבוננות אחרת. היא התבוננות שבה הערב הוא אכן עירוב של האור שהולך ושוקע, ושל הלילה שהולך ובא. אבל הלילה הוא לא לילה מוחלט אף פעם, מפני שיש בו אורות. יש בו אורות של כוכבים, יש בו אור של ירח, יש בו אורות של בני אדם שמדליקים נרות בעבר, או חשמל וכדומה וכדומה, כן? הרי הוא לא חושך מוחלט. אבל החושך הזה שתמיד מגיע לאחר האור, שהוא לא אור מוחלט, גם הוא, ושהאדם לא מצוי בדרך האמת המוחלטת, כן? בחושך הזה, שבעירוב הזה, האדם מתמודד כשהוא מצוי בדרך המופתית, בדרך האוניברסלית, בדרך הישראלית, בצורה של הליכה מהשגיאה על דרך האמת, צורה מופתית, בצורה אוניברסלית, מהחושך שהוא לא חושך מוחלט, אלא אור שגם הוא לא אור מוחלט, שלאחריו יבוא החושך שוב ושוב שגם הוא לא מוחלט, כן? זו הליכה הנצחית, המאבק הנצחי אל עבר דרך האמת. זאת עבודת האלוהים האמונית תבונית, עבודת אלוהים המופתית, האוניברסלית, עבודת אלוהים הישראלית. ובמונח ערב, שיש בו גם את המונח הרב, דרך אגב, כן? ויש בו את המונח שלאחר מכן הפך להיות מערב, כן? המערב, כלומר מערב, כלומר מהמקום של השגיאה, שהשמש בו שוקעת, כאשר ההתחלה היא מהמזרח, כן? מהמקום שהשמש בו זורחת, אל המקום שהשמש שוקעת. הרי אנחנו רואים כאן שלא נאמר לנו מערב אל זריחה, אל זרח, או אל משהו בסגנון הזה, אלא מערב אל בוקר. וגם במילה ערב, אני לא אכנס כאן לרבדים היותר עמוקים, וישנם רבדים עוד יותר עמוקים, שהם מופתיים, לא מיסטיים, שאני אכנס אליהם במסגרות אחרות, כן? גם המונח בוקר יש לו היבטים שונים, שהם היבטים עמוקים יותר, אבל אנחנו רואים במונח בוקר מספר מונחים. אנחנו רואים את המונח בוקר כהתקרבות. אנחנו רואים במונח בוקר כקרב, כמאבק. אנחנו יכולים לראות במונח בוקר גם כרקב מול זה, כמו ריקבון, אם אנחנו לא הולכים בדרך האמת, אם אנחנו הולכים בדרך השגיאה, וכדומה וכדומה וכדומה. ואותו מוטיב של ויהי ערב, כלומר, זאת איזושהי התעלות, ויהי זו התעלות של ערב אל מול
חושך שמגיע, שהוא לא חושך מוחלט, אל מול הערבוביה, כן? בין האור שהוא לא מוחלט, שהשמש הולך ושוקעת, כן? לבין החושך שמגיע, שהוא לא חושך מוחלט, ההתמודדות הזאת היא התמודדות בלילה, שהיא התמודדות מופתית, וכל שלוש הדתות הסובייקטיביות לא באמת מתייחסות לקשר הזה, לקשר המופתי, לקשר הנצחי מבחינת האדם, של ההתמודדות אל מול שקיעת האור, של ההתמודדות בלילה, אל מול הזריחה, אל מול הבוקר, שלאחריו יגיע עוד פעם ערב, ולאחר מכן יגיע עוד פעם לילה וכדומה, וכאשר התבוננות מעמיקה יותר, רואה בלילה כמוטיב מרכזי באמונה התבונית, וכמובן שמוביל אל היום, אל האור, כן? שהוא לא מוחלט, וכך הלאה וכך הלאה. וכאן אנחנו ניגשים באמת לאותה אחדות שבין היום והלילה, שבין הערב והבוקר, כאשר היהדות נדרשה יותר במובנים האלה לשאלות כגון מדוע ויהי ערב ויהי בוקר, כאשר למעשה מדובר כאן בחצי יום, כן? זה לא יום אחד, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, זה לא יום אחד לכאורה, כן? זה חצי יום, ושוב זו התבוננות של פשט, ולא התבוננות מעמיקה שמבקשת להבין את החיה המופתית של התורה כאן, של הפסיעה בדרך האמת, שהיא פסיעה נצחית, שלעולם לא מגיעה לכלל האמת, שהיא פסיעה של יום אחר יום אחר יום, ושבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, וחודש אחרי חודש, ושנה אחרי שנה, וכדומה, שהיא פסיעה נצחית, שהיא פסיעה נעלה, שהיא פסיעה של ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני וכו' וכו', והמוטיב הזה של ויהי ערב ויהי בוקר מופיע בכל הימים, מפני שזה המוטיב של הלמידה, של המאבק, של ההתקדמות, של ההתפתחות, באמונה המופתית, באמונה התבונית, באמונה הישראלית. וכאשר אנחנו רואים את ההתבוננות של כל שלוש הדתות הסובייקטיביות באותו יום הראשון כביכול של השבוע, כן? מתוך 7 הימים שמוצגים לנו כאן, כן, בספר בראשית, כן? אז אנחנו רואים שכל אחת ואחת מהן התנתקה מאותה הנחיה לגבי אותו יום ראשון, שהוא לא יום ראשון, אלא הוא יום אחד, כן? אמנם הוא ראשון מבין כל הימים, אבל השם שלו הוא לא יום ראשון, אלא יום אחד. וחכמים שונים באמת שאלו את עצמם, הרי כתוב יום אחד, למה לא כתוב יום ראשון? אז היו הסברים שונים שאנחנו יכולים לראות שוב, שהם הסברים שהם לא הולכים עקב בצד אגודל, בצורה סיבתית, בצורה מופתית, אלא הם הולכים בצורה של, איך אומרים, מפה ומשם, מחכם אחד לחכם שני, לא בצורה מופתית, אלא בצורה סובייקטיבית. כך למשל טוען רש"י, לפי שהיה הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, שלא נבראו המלאכים עד יום שני. ובכן אנחנו רואים פה באמת התבוננות חצי מיסטית. התבוננות שהיא לא בודקת את הטקסט בצורה מופתית, אלא היא מספקת איזשהו הסבר, שזו דעתו, אבל זו דעה שהייתי אומר במסגרת דעות אחרות שלו, באמת היה אישיות גדולה, אבל טעה בהרבה מאוד דברים, כגון בהתבוננות בראשית ספר בראשית, כן. רועי בן עזרא טוען שנאמר פה אחד מפני שהוא על תנועת הגלגל ויש סוד לדרש וכדומה. טוב. והרמב"ן טוען שנאמר יום אחד ולא יום ראשון מפני שעוד לא היה יום שני, אז לכן לא נאמר יום ראשון. טוב, אז זה באמת הסברים מאוד מעניינים, אבל הם פשוט שקועים. נאמר כאן יום אחד, לא נאמר כאן יום ראשון, ולא בכדי, מפני שאותה אחדות בין הלילה לבין היום, לאחר בו האור, כן? שהחושך הוא כבר לא חושך מוחלט, הוא חושך שיש בו אור, והלילה הוא לא לילה מוחלט, הוא גם לילה שיש בו אור, ושני המוטיבים האלה, הנצחיים של הערב, ויהי ערב, ויהי בוקר, הם מוטיבים נצחיים של התעלות, כשאנחנו מצויים באמונה התבונית. ולכן הם מוטיבים שהם מוטיבים שמחוברים גם יחד. וכשאנחנו מסתכלים על הופעות אחרות של המונח אחד, או הופעות אחרות של המונח ראשון בתורה, אז אנחנו רואים למשל המונח ראשון בחודש הראשון, כן, למשל, כן. ולא בכדי, ואני אכנס לזה כמובן בעניין החודשים והמועדים וכדומה, כן? ולעומת זאת, כשאנחנו מתבוננים בהתבוננות של אחד, הרי אנחנו רואים למשל את ההתבוננות של האיש והאישה, כן? שהם היו לבשר אחד, כן? בהמשך, שכמובן אני אנתח את זה בצורה מופתית בהמשך, כן? ואנחנו רואים שיש כאן התבוננות שדורשת מאיתנו
משמעות וחשיבה בהתאם למה שכתוב כדי להתפתח מהם והלאה, כן? ואותו מוטיב של אחד, אותו מוטיב של אחדות, של הערב, של הערבוביה, עם הבוקר, של ההתקרבות ושל המאבק, של האור שהוא יום, כן? ושל החושך שהוא לילה בעידן של יום, הוא מוטיב ברור שאין לו לבוא ולומר כלפיו טוב, אז נאמר ואנחנו אומרים יום ראשון. לא, לא יום ראשון. על פי האמונה המופתית, על פי האמונה הישראלית, שמו של היום הראשון הוא יום אחד. וכשאנחנו מתבוננים בנצרות למשל, אז אנחנו בהחלט רואים שרידים לאמונות הפגניות, וגם שרידים לסובייקטיביזם שמאפיין את האמונה הנוצרית, גם את האמונה האסלאמית וגם את האמונה היהודית. למה? מדוע? מפני שאם אנחנו מתבוננים בחכמי הנצרות הקדומים, אנחנו בודקים מדוע החליטו שיום ראשון הוא היום המקודש, כן? ודאי לא הפכו אותו לשם one day, כן? או שם של אחד או ייחוד, כן? וכדומה. אנחנו רואים התבוננות סובייקטיבית ברורה. וכך אומר איגנטיוס מאנטיוכיה, שהוא תלמידו של יוחנן, כותב הבשורה, בשורת יוחנן, כן? וכך הוא אומר, אם גם כיום נחיה כיהודים, נעיד בכך שלא קיבלנו את החסד. ובכן, לפי המסורת הנוצרית, ישו קם לתחייה לאחר הצליבה ביום ראשון, כן? מי שהלכו פעם בדרכים הישנות, זכו לתקווה חדשה. לא עוד שומרים את השבת, אלא מתאימים את חייהם ליום אדוננו. מחריד הדבר לדבר על ישו ולשמור על היהדות. ובכן, אנחנו רואים כאן באמת טעות ברורה. מפני שהשמירה היא פה לא על היהדות, כן? גם היהדות התנתקה מהיסודות. השמירה פה הייתה אמורה להיות שמירה על היסודות. שמירה על היסודות. ובכן, מה עושים החכמים הנוצרים המוקדמים? הם מתוך ההתנגדות ליהדות, הם מתנתקים בעצם היסודות. כלומר, הם הופכים את השבת, שהוא, אני אגע בזה כמובן בהרחבה, שהוא מוטיב של מן היסודות. הם הופכים את המוטיב של היום האחד, שהוא אחדות של היום והלילה, של הערב והבוקר, של ההתבוננות, של ההליכה המופתית באמונה התבונית, כן? הם הופכים אותו ליום קדוש כדי להבדיל את עצמם מהיהדות, ובכך הם נקלעים לטעות סובייקטיבית. והטעות הזו הולכת ומחריפה כאשר מכריז הקיסר קונסטנטינוס הראשון, כן? זה שכונן את הנצרות באימפריה הרומית, על אותו יום כיום מנוחה. וכך הוא אומר, ביום הנכבד של השמש ינוחו כל תושבי הערים ויסגרו כל מקומות העבודה. בכפרים לעומת זאת יכולים החקלאים להמשיך בעבודתם, כי לעתים קרובות ימים אחרים אינם מתאימים לזריעה או לנטייה, שזה מאוד מעניין, מאוד יפה. לכן אנחנו רואים פה באמת את השריד לפגניות, כן, את הסנדיי, את יום השמש, כאשר דיי זה שריד לדאוס, כן, שזה למעשה זה, הייתי אומר, במקום שיהיה רשום יום אלוהים, כן, מה שנקרא, משהו בסגנון הזה, ודאי לא נרשם כאן יום אחד, כן, מה שנרשם פה זה יום השמש. שזה באמת שריד לפגניות, וזה שריד באמת לסובייקטיביזם שמאפיין את ההתפתחות של האמונה הנוצרית אל מול היסודות שלה, מפני שביסוד שלה לא רשום בשום מקום שיום ראשון יהיה יום המנוחה, ויום השבת יבוטל וכדומה, שזה באמת מחזיר אותנו גם להתפתחויות השונות של ההלכות השונות בדתות הסובייקטיביות, שמעבר ליסודות כשלעצמן, שיש איתם בעיה סובייקטיבית, אל מול יסוד היסודות, אל מול התורה, אל מול התנ"ך, אנחנו רואים פה הרחבה של הסובייקטיביות, שהיא הרחבה שבאמת מזכירה לנו שהייתה לה חשיבות כמובן כדי לגרום לכלל העולם, לכלל האנושות, ללכת מפגניזם למונותאיזם או לסוג של מונותאיזם, אבל לא כהליכה באותו מונותאיזם סובייקטיבי כשלעצמו, אלא כהכנת רקע לעבר האמונה האוניברסלית, לעבר האמונה המופתית, לעבר האמונה הישראלית. וכשאנחנו מתבוננים באסלאם, אנחנו רואים שוב, באסלאם כתוב יום אל אחד, משהו בסגנון הזה. כלומר, היום הראשון, לא יום של אחדות, לא יום של אחד, כן? אלא
משהו בסגנון של יום ראשון, מאחד מימות השבוע וכדומה, כן? וכמובן גם המוסלמים החליטו שיום אחר יהיה יום מקודש, אם אצל הנוצרים זה היום ראשון, אם אצל היהודים זה יום שבת, אז אצלם זה יום שישי, ושוב אנחנו רואים פה התנתקות מן היסודות, ואני אגע בזה בהרחבה כמובן, בהידרשות ליום השביעי, ליום הברית, ליום השבת. ובכן, מה יש לנו כאן? בסוף פרשת האור, כן. יש לנו כאן את אותה הבדלה בין החושך לבין האור, אבל כאשר החושך הוא לא החושך המוחלט שלפני הופעת האור, אלא הוא חושך של האור, של האור הקודם, שהוא בהכרח מצוי בשגיאה, כן? כדי שאנחנו בני אדם, ואנחנו לא מגיעים לכלל האמת. כלל האמת זה אלוהים, כן? כלל המציאות שקדמה למציאות היש, המציאות שקולטת מציאות היש, ומציאות היש, אנחנו לא מגיעים אליה, אבל התכלית שלנו היא לפסוע בדרך אליה, והדרך אליה היא דרך נצחית, היא דרך של מאבק אל מול החושך, היא דרך של מאבק אל מול השגיאה, היא דרך של הליכה מהערב, מהדמדומים של היום הקודם, של האור הקודם, אל עבר ההתקרבות, אל עבר המאבק, אל עבר היום הבא, כן, אל עבר הבוקר, כן? זו התקדמות שמצויה בלילה וביום, מהערב אל הבוקר, שהם יום אחד, שהם אור אחד, אור של ההליכה בדרך המופת, אור של ההליכה בדרך האמונה התבונית, בדרך האמונה האוניברסלית, בדרך האמונה הישראלית. תודה.